שלום לכולם, פרשת חיי שרה בזוהר הקדוש, מאמר חבב, עומד על ימינו לסתנו. עוד שין סמך זיים והוויה פקד את שרה כאשר אמר וגומר. כן, רבי חייא פתח ואמר, ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך הוויה, במקרה הזה יש להסתכל בו. ויראני את יהושע הכהן הגדול, זהו יהושע בן יהוצדק עומד לפני מלאך הוויה. מי הוא מלאך הוויה? זהו מקום שנקרא צרור, שנשמת הצדיק קשורה בו. מה המשך הפסוק? ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך הוויה, והשטן עומד על ימינו לסתנו. אז הוא אומר שמלאך הוויה זה צרור. מה זה צרור? זה ספירת היסוד. שיש לי רק מפתח אחד זה לא נקרא צרור, שיש לי כמה מפתחות זה צרור מפתחות. וכל נשמות הצדיקים נמצאים שם. וזהו מלאך הוויה שאומר הכתוב. כל נשמות הצדיקים נמצאים בספירת היסוד, שנקרא צרור, כי הוא כולל גם את מידת הדין וגם את מידת הרחמים. שני דברים לפחות. שין סמכת והשטן עומד על ימינו לסתנו. זהו יצר הרע שהוא הולך ומשוטט בעולם ליטול נשמות. זאת אומרת, היצר הרע זה מלשון ציורים רעים, שהרצון לקבל על מנת לקבל של האדם מצייר לאדם כל מיני ציורים רעים על עצמו ועל אחרים ועל התורה ועל הקדוש ברוך הוא. ליטול נשמות ולהוציא רוחות מבני העולם ולהסתין על הבריות למעלה ולמטה. על ידי זה שהוא מצייר ציורים רעים, אז הוא לוקח את הנשמה של האדם. כי כל המושג נשמה זה בעצם האמונה של האדם. ואם הוא לוקח ציורים רעים, אז הוא ממוטט את האמונה של האדם. ליטול נשמות ולהוציא רוחות מבני העולם, כלומר לקחת להם את כל המוטיבים של הקדושה שלהם ולהסתין על הבריות למעלה ולמטה. וזה היה בעת שהטיל אותו נבוכדנצר ליהושע הכהן הגדול לאש ביחד עם נביאי השקר, ואז היה השטן מסתין עליו למעלה כדי שיישרף עמהם.
כי כך הוא דרכו של השטן שאינו מקטרג אלא בשעת הסכנה. ובשעה שהצער שורה בעולם יש לו רשות להסתין ולעשות דין, אפילו בלי דין. זאת אומרת, בזמן שיש צער בעולם, אז יש כוח לרצון לקבל, להזיק. מדוע? כי בזמן שהצער שורה בעולם, האדם נמצא במצב שיכולה להתגנב בו מחשבה שבאמת הקדוש ברוך הוא לא טוב ומיטיב, והוא אכזרי על בריאותיו. יכולים להתגנב בו כל מיני מחשבות כאלה. אז במצב של צער, במצב של חיסרון, יש אחיזה לסתרה אחת. כמו שאתה אומר, ויש נספה בלא משפט. איך יכול להיות דבר כזה? שהקדוש ברוך הוא מאפשר לנספה בלא משפט, איך יכול להיות? מה, כאילו הקדוש ברוך הוא מביא איזה צונמי בעולם, אז כבר אין לו שליטה מי נספה ומי לא נספה? ואנחנו אומרים בראש השנה שהכל מחושבן, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי באש ומי במים, הכל מחושבן. איך יכול להיות שיש נספה בלא משפט? תשובה. משפט זה קו אמצעי. יש נספה עם משפט. ויש נספה בלא משפט. כלומר, אם אדם מקבל על עצמו את התיקון של קו האמצעי, אז כל הרע שבו נספה בדרך הקדושה, בדרך התיקון. כי הקו האמצעי חותך את הרשע שבו, כמו ברית מילה. שמצד הקדושה חותכים את העורלה וזורקים אותה לאפר. אבל יש נספה בלא משפט, כלומר, לא מצד הקדושה, לא מצד הקו האמצעי, שהוא לא מקבל על עצמו את תיקון הקו האמצעי, אז הוא נספה מצד כוחות הרשע. אבל לא שזה לא ידוע לבורא ושהבורא מאבד שליטה. הבורא יש לו שליטה, אבל הבורא כאילו אומר, הרשע צריך להיספות. אז או שהרשע נספה מצד הרשע, או שהוא נספה מצד התיקון של הקו האמצעי. והשטן עומד על ימינו לסתנו. מה היה מסתין ואומר? שהיה אומר, או כולם יהיו ניצולים או כולם יהיו נשרפים. זאת אומרת, השטן אומר שוויוניות. אם אתה שורף, תשרוף את כולם. אם אתה רוצה להציל אותו, תציל את כולם. כי בשעה שניתנה רשות למשחית להשחית, אין הצדיק ניצל ממנו יותר מן הרשע. איך זה יכול להיות?
אני חוזר על השאלה, וכי הקדוש ברוך הוא מאבד שליטה על העניינים, הוא נותן רשות למשחית להשחית, אז הוא כבר לא שולט במצב? חס ושלום היא לומר דברים כאלה. אלא מה? מדברים על מחשבות של האדם. האדם חושב כך, זאת אומרת, אם ניתנה רשות למשחית להשחית, אז הוא משחית את נפש האדם, והוא משחית לו את האמונה, ואז האדם חושב שיש נספה בלא משפט. לא שבאמת זה ככה, אין דבר כזה. כל נספה זה מדויק. משום זה, בשעה שהדין שורה בעיר, צריך אדם לברוח מטרם שנלקט שם בידי המשחית, כי כיוון שהמחבל שורה במקום, עושה גם כן לצדיק כמו לרשע. אז עוד פעם, הכוונה היא שהמחבל משתלט על האמונה של האדם, והאדם חושב ככה. האדם חושב שדין הצדיק כמו דין הרשע. וכל שכן שהיו שלושתם ביחד, דיינו יהושע כהן גדול, עם שני נביאי השקר, אחאב בן קוליה וצדקיהו בן מעשיה, והיה השטן תובע או שישרפו כולם, או שיצילו כולם, כי כשנעשה נס, אינו נעשה חציו נס וחציו דין, אלא כולו בשווה, או נס או דין. כלומר, השטן בא מצד החוקים הרוחניים, אין מקצת ברוחניות. או שהכל נשרף או שהכל ניצל, אין מקצת ברוחניות. אם חלק מהמדרגה לא תקין, אז הכל נשרף. או שהכל תקין או שהכל לא תקין. אין מקצת ברוחניות. למשל בצמצום ב', שנעשה צמצום ב' בנקודות השג, אז אנחנו אומרים שנעשה חושך בכל המדרגה. הכל הסתלק, אפילו מקלים דהשפעה. למה? כי אין מקצת ברוחניות. אז זה מה שהשטן מכניס פה. אמר לו רבי יוסי, ולא, והרי בזמן שבקע הקדוש ברוך הוא את הים לישראל, היה קורע את הים לאלו לישראל, והלכו ביבשה, והמים היו חוזרים מצד אחר, וטיבו את אלו את המצרים ומתו, ונמצא נס מכאן ודין מכאן. אף על פי שהיה הכל ביחד, אמר לו, וזהו שקריאת ים סוף היה קשה לפניו. כי כאשר הקדוש ברוך הוא עושה נס ודין ביחד, אינו במקום אחד ולא בבית אחד. ואם נעשה במקום אחד כמו בקריאת ים סוף, הוא קשה לפניו. כי הכל למעלה לא נעשה אלא בשלימות. כולו כאחד ובמקום אחד נעשה או נס או דין. ולא לחצאים שיהיה חציו נס וחציו דין. מדוע? שאין מקצת ברוחניות. מדוע? הרוחניות היא נצחית. אם יש קלקול, אז הקלקול מתפשט בכל המדרגה. אז יש דין בכל המדרגה. ואם יש תיקון, אז התיקון מתפשט בכל המדרגה. אז יש הצלה בכל המדרגה.
אז איך יכול להיות שיהיה חצי דין חצי רחמים? כמו בצמצום ב' אנחנו לומדים שאין מקצת ברוחניות, למרות שכלים דהשפעה בעצם המקבל המנת לקבל לא נשתלט עליהם, בכל זאת האור נסתלק מכל המדרגה אפילו מכלים דהשפעה. אז לכן צריך להיות גם פה ככה. אז זה אומר, זה באמת אנחנו אומרים שקריאת ים סוף הייתה קשה לו. מה פירוש קשה? אין דבר שהוא קשה לקדוש ברוך הוא. אין כזה דבר קשה. כן. הרבי, בוקר טוב, זה דניאל. וכי יש דבר שהוא קשה לקדוש ברוך הוא? אלא הכוונה היא הכל כלפי האדם. שאומרים שקשה לקדוש ברוך הוא, הכוונה שהוא משפיע קושי לאדם. כי לאדם קשה להיות חצי דין, חצי רחמים. אז לכן הוא אומר שכיוון שניתנה רשות למשחית להשחית, שוב אינו מבחין. הכוונה, אם הרצון לקבל אמנת לקבל משתלט, אז הוא כבר משתלט על כל המערכת. לא על חצי הוא משתלט, חצי הוא לא משתלט. אז הוא כבר לוקח את כל התודעה של האדם לכיוון הטומאה. עכשיו, בקריאת ים סוף הזה באמת היה מצב של נס, שחצי נספו וחצי ניצלו. כלומר, חלק ישראל שבאדם ניצל וחלק מצרים שבאדם מת. אז זה קשה לאדם, שחצי מדרגה היא בתומעה וחצי מדרגה היא בקדושה. שיניין ג' לפיכך אין הקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים עד שנשלמו בעוונם, כדי שלא יוצרח להציל חלק מהם מן הדין, וזהו שכתוב כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. שוב מדברים הכל כלפי האדם, שהאדם צריך להרגיש שהרשע שבו כבר הגיע עד הסוף, הוא הגיע לרשע מקסימלי. כלומר, מצד הכרת הרע שלו הוא מרגיש שהרע שבו הוא הרע המרבי, לא יכול להיות יותר רע ממה שהוא. וכתוב בסעשאה בשלחה תריבנה, הכוונה היא בזמן שנשלמת השאה, שהאדם בעצמו מרגיש שכבר הרשע שבו זה עד הסוף, אז הקדוש ברוך הוא יכול לעשות בו דין. אז האדם בעצמו מזמין את הדין, כמו שכתוב אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, שהאדם בעצמו מבקש שהקדוש ברוך הוא יתנקם ברשע שבו, כי האדם בעצמו מרגיש שהרשע שבו הגיע כבר למרביות האפשרית, כבר לא יכול לסבול את זה. ועל כן היה השטן מסתין על יהושע שיישרף ביניהם, כדי שלא יהיה חציו דין וחציו נס. זאת אומרת, האדם בעצמו לא יכול לסבול כזה מין מצב. האדם בעצמו רואה כל כך רע בתוך עצמו, שהוא אומר שהכל יישרף, שלא יישאר כלום, כי אני רואה כל כך רע שאני מונח בתוך הרשע עד הסוף. אז האדם בעצמו אומר שלא יישאר שום דבר, עד שאמר לו יגר השם בך השטן.
שואל, מי אמר לו יגר השם בך השטן? ואומר, זה מלאך השם. בדרך כלל מלאך השם זה השכינה הקדושה. כאן אומר, זה מקום שנקרא צרור. בדרך כלל צרור החיים זה יסוד, אבל אפשר להגיד שמדובר, שהיסוד מחובר עם הנוקבה. שאמר לשטן, יגר השם בך השטן, שינה אין ד' ואם תאמר, הרי כתוב היומר השם אל השטן, יגר השם בך השטן, הרי שהקדוש ברוך הוא אומר ולא מלאך. וראה זה גם במשה בסנה, שכתוב, וירא המלאך השם אליו בלבת אש, וכתוב, וירא השם כיסר לראות. שפעם כתוב מלאך השם, ופעם מלאך, ופעם השם. אף כאן, אף על פי שכתוב מקודם, ויאמר השם אל השטן, ייתכן שיהיה מלאך כמו במשה. ומשום זה אמר לו, יגר השם בך השטן, ולא אמר, הנני גואר בך. כי אם השם היה אומר, היה צריך לומר לו, הנני גואר בך השטן. אלא שהאומר היה מלאך, מלאך השם. שהכוונה לשכינה הקדושה. כי השכינה הקדושה היא בחינת הנקבה, מלכות שמיים שהיא כוללת את כל הנשמות, ולכן היא גוערת בשטן. התוכנית של השטן זה שבעצם הכל יישרף, כולל יהושע הכהן הגדול. כי זה סוג של הכרת הרע, שאדם מרגיש כל כך רע, אז הוא אומר, אדם בעצמו אומר שהכל יישרף. אבל זה לא נכון. מדוע? בהר השם תהיה פליטה. יש מצב שכל מה ששייך לכלים לקבלה נשרף, אבל בהר השם תהיה פליטה. זאת אומרת, בהרהורים של קדושה כן תהיה פליטה. יהושע הכהן הגדול, שבחינת חסד, שם כן תהיה פליטה. שינה אין היי, בואו רק אין זה. ביום שנמצא דין בעולם, והקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, אז נמצא שם שטן הזה, המסתין למעלה ולמטה. והוא נמצא כדי להשחית העולם, וליטול נשמות בני אדם. כי הוא השטן, הוא מלאך המוות. זאת אומרת, בזמן שהקדוש ברוך הוא משפיע דין לאדם, ואדם נמצא במצב של חיבור עם כל הרע שבו, הכרת הרע, ביקורת על הרע, ואז השטן, שזה הרצון לקבל של האדם, מסתין למעלה ולמטה, ואומר שלפי כל הרע שהוא מרגיש, אז כדאי שהכל יתקלה, גם למעלה בעולמות וגם למטה בנשמות. אבל הקדוש ברוך הוא לא מאפשר את זה. הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, זה בראש השנה, בעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, אבל בסופו של כל התהליך הזה, כל התהליך הזה נוצר בכדי שתהיה מחילת עוונות. אם האדם לא מאמין במחילת עוונות, והוא לא ממשיך את אור האלוקות שנקרא מחילת עוונות, אז ממילא הוא נשאר רק עם הדין, רק עם שמאל, בלי ימין.
אבל אם האדם מאמין שכל הרשע הזה נוצר בשביל שהוא ימשיך אור של מחילת עוונות, אז הכל מתהפך לטובה. אנחנו מסיימים כאן. מי שרוצה להתראות היום יגיע לתל אביב. בשעה 6:45 מנחה, בשבע מתחילים השיעורים. רחוב חזנוביץ' 1, בית הכנסת ברכת שלום, דרום תל אביב. להתראות.